שלום יפה שלי. איזה כיף לנו. תמיד כיף לנו. מה תמיד. שלומך? תקשיבי, סוף שנה זה קשה. קשוח. זה קשוח, שנה וואי, 9, וואי, הכל וואי. 9, הכל סיומי קרמות, זה מגיע מאוד מאוד חזק, במיוחד עם אנשים שעשו עבודה קשה בשנים כן, האחרונות, עבודות בתקופה עומק. האחרונה. נכון. עבודת עומק, היפרדויות ממה שלא ניקוי, משרת, ניקויים. פינוי. ילדה פנימית, עבודה עם הילדה הפנימית. ממש. אז אז היום יש קצת לי עייפה. שאלה, אולי נחבר את זה לסוף שנה. אולי יש עוד אנשים שיושבים וחושבים... מה זה הדבר הזה שעובר? מסתכלים אחורה על השנה המטורללת, שלא נדבר על שנתיים מטורללות שעברנו. ורציתי לשאול אותך, באמת אנחנו פוגשות הרבה נשים שרוצות לעשות שינוי, ובאמת עושות מאמץ גדול לבחון את המקומות הלא מדויקים של החיים שלהם, אני ביניהן. ואנחנו מעבירות סדנאות ופוגשות הרבה נשים, והסדנאות העצמה שלנו באמת חושפות כמה נשים, אני מניחה שגם גברים, אנחנו פשוט פוגשות יותר נשים כרגע. אבל רק כרגע זה התרחב. רק כרגע זה התרחב לגברים, נכון? ואני רוצה לשאול אותך, אישה מגיעה כבר לרגע הזה שהיא אומרת לעצמה, אני רוצה שינוי, אני רוצה לדייק, אני רוצה לשקול כיוונים אחרים, אני רוצה אפילו אולי להתפטר מהעבודה ולעשות משהו ששנים ידעתי שאני רוצה לעשות ולא העזתי לחלום עליו. ואז מגיע הרגע הזה, שפשוט הן אומרות, האי-ודאות הזו, שאתה צריך לעזוב עבודה ואתה לא יודע מה יבוא, ואם יצליח לך עסק, וכמה זמן זה ייקח, ואם הבעל יהיה סבלני מספיק, או הבנק יהיה מספיק סבלני איתך, ואתה תוהה לעצמך, כאילו, את החרא הזה אני כבר מכירה, אז עדיף אולי להישאר, ואז יש איזה מין שלב כזה, שאתה כבר עשית איזושהי כברת דרך, רצית לעשות איזושהי קפיצת מדרגה, רצית לקחת את השינוי, קיבלת כבר כלים, ואתה פתאום עושה כזה, רגע, אולי לא, אולי אני טועה, אולי אני חיה בסרט, אולי, וכל הגמדים הקטנים האלה, שקודם היה לך מין כזה, לא יודעת, מין מקום כזה, שכאילו נכנס בי מין רוח חיובית כזו, אבל כן, אני מסוגלת, והולכת לסדנאות, ומקבלת כזה, ומנקה אמונות ליבה, ומנקה תפיסות שונות, ועולם ישן, ועדי החדשה, ועדי במלוא תפארתה, ובום, פתאום, לא יודעת, אתה מקבל את החשבון ארנונה שקיבלתי החודש, ואתה פתאום אומר, רגע, באיזה סרט חייתי שאני יכול, ואתה כאילו רוצה לחזלש בשריון, בטנקים, אתה כאילו רוצה לקחת הכל אחורה ולהגיד, בעצם אני לא בטוח שאני רוצה. איך עוברים את השלב הזה, שפתאום הכל כאילו נופל על הראש שלך, ואתה אומר לעצמך, אוי הברוך, מה עשיתי? נגיד התפטרת, אוי הברוך. נגיד החלטת להפסיק לעשות איזה, לא יודעת, איזשהו תחום פעילות מסוים בעסק שלך, וללכת רק על פרויקטים מסוג מסוים. יש איזה רגע כזה שזה כאילו מת מפחד. נכון. ויש אי ודאות. ואתה פתאום מפקפק בכלל בכל המהלך, ואז מגיעים גם מלא אנשים, במלא סיטואציות שכאילו מראות לך שאתה באמת חי בסרט. מה חשבת על עצמך? זה קצת חוסר אחריות לצדך לעשות את הדבר הזה. ואתה מקבל בפרצוף כאילו פתאום איזה ביטוח לאומי 27,000 שקל, שאתה אומר, מה חשבתי לעצמי שהתפטרתי מהעבודה והפכתי לעצמאית? מה חשבתי לעצמי שסגרתי תחום פעילות בעסק שלי ואני הולכת רק על זה? ואיך עוברים את זה? זה ממש קשוח. נכון, כי זה בעצם מאמת אותנו עם הרבה מאוד, עם כל הפחדים כולם. חוסר ודאות זה אחד מהפחדים הכי שורשיים שלנו, ובגלל זה אנשים נאחזים במה שמוכר. הפחד משינוי הוא לא כי משהו משתנה. אם הייתי יודעת למה הוא משתנה, אז לא הייתי מפחדת. כן, אם אלוהים היה יורד ואומר לי, נכון. חמודה, כל הכבוד לך שאת הופכת מסחירה לעצמאית, עליי, אני דואג לך, אף אחד לא אומר לך את זה, ואיך צולחים את זה? זה דוגמה אחת, יש לי מיליון, האישה רוצה להתגרש מבעלה, פתאום אומרת לעצמה,
איך אני אסתדר, איך אני אקלקל את עצמי, איך אני אשלם שכירות, איך אני ארד ברמת החיים. זה ברור שאני אצטרך לרדת עכשיו ברמת, איך אני, זה לא. מי ייקח, מי יחסיר, מי יוציא את הזבל. יש כל כך הרבה דוגמאות, נכון. פחד אלוהים. תראי, בתור מישהי שעברה כמה וכמה סשנים של שינויים מאוד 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 מהותיים, אז אני יכולה לומר לך שמה שהכי מפחיד זה הפחד עצמו. זה הסיפורים שלנו סביב האירועים האלה. בסופו של דבר, זה להתמודד עם כל השדים, וזה כשהם יצופו, והרבה פעמים הם יבואו לידי ביטוי בדמות של אירועים. זה כאילו איזושהי תחושה שהיקום בודק שאנחנו רציניים, וזה לא בדיוק ככה, זה פשוט השתקפות של כל הפחדים, ואיפה אני עכשיו שמה את תשומת הלב שלי, כי בטוח היו גם אירועים שחיזקו את ההחלטה שלי. לא רק כאלה שאמרו לי, וואי, פישלת. לא רק החשבון הזה מביטוח לאומי, כמו שאמרת, כדוגמה. יש רגעים כאלה, אבל בנקודת זמן הזו של הפחד, זה מרגיש כאילו רק אנשים שמעלים לי את הפחדים מגיעים. אבל זה בדיוק העניין. העניין הוא, זה כל הזמן לעשות בחירה. בחירה למה אני נותנת מקום, למה אני נותנת כוח. קל זה לא. אבל יש לי עכשיו לשלם, אין לי, אבל זה קרה לי שנה שעברה, שפתאום נפל עליי לשלם 27,000 שקל של ביטוח לאומי, מה זה? אז איך שילמת? אבל זה בדיוק העניין. העניין הוא, אבל זה בדיוק העניין. התחושה הזאת שפתאום ייגמרו כל האפשרויות, כל הצינורות ייחסמו, וזה רק אני מול הדבר הזה ואין פתרונות, זה מצב שנדיר שהוא מתרחש. ואם הוא מתרחש, סימן שזה מה שצריך היה להתרחש. כלומר, אנחנו כל כך מפחדים מנפילות, כל כך מפחדים מלעבור דרך איזשהו תהום, איזשהו קושי, שבעצם בגלל זה אנחנו מעדיפים להישאר באזור הנוחות. אז אם את מצפה ממני שאני אגיד לך שלא יעברו מקושי, רק כי אני מאמינה שהכל יהיה בסדר בסוף, אני מצטערת, אף אחד לא יכול לתת לך את זה. יכול בהחלט להיות שהשיעור שלך הוא ליפול עם הפרצוף לבוץ. יכול להיות. השאלה היא לא מה תהיה התוצאה. איזה כוונה אני שמה ברצון שלי? כן. איזה פעולות בכל רמות התודעה, גופניות, רוחניות, תודעתיות, פרקטיות, אני בוחרת וצריכה לעשות לכיוון המטרה שלי. הכל מעולה, אבל הבחירות שלי בכל רגע נתון אינן קשורות לתוצאה. הן קשורות לאדם שבחרתי להיות בתהליך. כלומר, אם אני בוחרת לעבור מלהיות שכירה לעצמאית ולא עשיתי ולא עברתי את המיינדסט שנדרש, את שינוי החשיבה ונקודת המבט, אני אהיה בסבל כל הזמן. כי אף אחד לא משלם לי את המיסים, אני משלמת אותם. כי כל נקודת המבט שלי חייבת להשתנות. מה נקודת המבט שלי אומרת עכשיו? אני עצמאית. האחריות היא שלי. מה מערכת הערכים שלי? מה הערכים שלי? מה הערך שלי? מה המסוגלויות שלי? מה המתנות שלי? ואיפה אני נעזרת מבחוץ? כלומר, העבודה שנדרשת הוא שינוי קודם כל של מיינדסט. לא, אלוהים אל תביא לי קושי. אבל נסיוש, אם אנחנו מגיעים לקצה בעבודה או בזוגיות שמחליטים להתגרש, לא בדיוק עשיתי עבודת שינוי מיינדסט, אני פשוט רציתי למות, אז התפטרתי, או רציתי, הזוגיות שלי הגיעה לאיזשהו קצה, אז התגרשנו, או לא יודעת, מאיזושהי סיבה אחרת. את יכולה להשוות את עדי שהחיים קרו לה, לעדי שהחיים מתרחשים עבורה? זה לא אותו דבר. כי מה שקרה, ואני לא נכנסת לפרטים בניסויים שלך, זה פשוט הכתובת הייתה שם, עם אש ופונפונים. תלוי את מי שואלים. אבל העניין, בדיוק, אבל יש דברים שאנחנו לא מאומנים, לא מוכנים, לא מעוניינים לראות, ואנחנו לא נראה. למה המיינדסט משנה? למה מודעות והתפתחות היא אקוטית לחיים שהם עם הרבה יותר מסוגלויות? כי את כבר לא יכולה להגיד, לא ראיתי, זה לא אני לא פועל. אני דווקא יכולה.
העניין הוא, באמת, הרי זה לא דבר אחד. כשאני עכשיו צריכה להתמודד עם פחדים של מה יכול להיות, לאן אני יכולה ליפול, אנחנו כל הזמן, אני ואת, את ואני, עושות שינויים אקוטיים בחיים. אנחנו מתמודדות עם זה כל יום. כל יום עם חוסר ודאות, עם לחזור להעלאת תדר, עם אמונה, עם בחירה במי האדם שאני רוצה להיות, עם להיות ממש ברמת הערכים שלי ולא מה תהיה התוצאה. זה כמו לקחת משהו שהוא הכי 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 לא הגיוני, תעזבי, אבל זה פוגם במערכת הערכים שלי. מה היקום יחליט בדרך כלל? את מקבלת את מה שאת מכניסה אליו. ההפתעות הם רק כי אני מסרבת לראות את הדברים. נכון, נכון. יש מקרים שהם קשורים לסיום קרמות, יש מקרים שהם קשורים להסכמים נשמתיים, הדברים הם באמת מורכבים. אבל כשאני מחליטה על צעד מסוים, ואני מבינה שהעבודה שלי היא לשמור על תדר, איך אני עושה את זה? עיניים טובות. כל הזמן בוחרת להסתכל על מה כן. אני מחזקת כל הזמן את הבחירה. אני חוזרת למרות הקושי, כי אנחנו לא יכולים לצפות לחיים שלא יהיו בהם אתגרים. הדרך היחידה שאת יכולה לצפות לחיים ללא אתגרים זה לשבת ולעשות כלום. בהנחה שאת רוצה יותר, להיות יותר, לתת יותר, לקבל יותר, להתרחב, להתפתח, להגדיל מודעות ושמחה ועניין וסיפוק, מן הסתם יהיו מעורבויות גדולות יותר, יהיו אירועים מורכבים יותר, יהיו אתגרים. ככל שהאור שלנו גדל, האתגרים גדולים יותר. מה שמח פה? אני כל הזמן מחזקת את ארגז הכלים שלי. ויש לנו ארגז כלים ואנחנו מעניקות אותו גם בפודקאסטים שלנו ובטח ובטח בסדנאות ובקורסים. העניין הוא, וזה לא פשוט, אין כאן שום התנסות, אנחנו עוברות את זה כל יום, במיוחד בשינויים המטורפים שעשינו, את ואני, בשנים האחרונות. אז אנחנו לא מדברות באופן היפותטי. העבודה היא לחזק את היכולות שלנו, לחזק את האמונה שלנו, להרחיב את המודעות שלנו, ויש לא מעט כלים כדי שאני אוכל כל הזמן לחזור ולאמן את המוח שלי. ואז מה יקרה לכל המשקצקים במוח שלי או בחוץ? מה יקרה וזה לא חוסר אחריות שעזבת עבודה טובה, אבל זה לא... אני חושבת שהתשובה היא שהאחריות הראשונה שלי היא לבריאות הנפשית שלי. היא להתפתחות שלי, להתרחבות שלי, לא למשכנתה שלי. העניין הוא שאנחנו מתעסקים בכל המקומות החיצוניים שפשוט כאילו מפשיטים אותנו מרצון חופשי. נכון. כזה, אבל יש לי התחייבויות, אבל, תמיד יהיו אבלים. השאלה שהרבה פעמים אנחנו מתבקשים לשאול, והרבה אנשים שוכחים לשאול אותה, אם אני מתה מחר, איך אני מתייחסת עכשיו לבחירות שלי עד עכשיו? ואיך אני מתייחסת לבחירות שלי אם פתאום יגידו לי, סתם, יש לך עוד עשור. נכון? מה אני עושה? עכשיו, אנחנו לא, בטח ובטח לא במדינה הזאת, לא יכולים להתנהל כאילו המחר שלנו מובטח. בשום מקום אי אפשר. פה יש לנו עוד, הסיכויים שלנו עוד יורדים. איך, את יודעת, אנחנו יכולים לשאול, איך את יכולה להיות לא אחראית ולעזוב את המקום עבודה? איך את יכולה להתנתק מהתוצאה? הרבה אנשים חיים על פי תוצאה. אם אין משכורת בסוף החודש, כאילו, אז מה את מתכוונת לעשות? איך את מתכוונת לשרוד את החיים האלה? אני לא יודעת לענות לך על זה. אני יכולה לענות לך על זה ברמה נקודתית. תמיד, כשאני מוכנה לצאת מהמוכר, כשאנחנו יוצאים החוצה, מתגלים מקומות חדשים. כשאני יוצאת מהתבנית של רק כך אפשר, ומתחילה להתנסות בדברים חדשים, דברים חדשים ייכנסו, רעיונות חדשים ייכנסו, היצירתיות שלי תתרחב. כשאני שמחה, החיים יותר קלים. מה גורם לנו שמחה? מתי מישהו שאל את עצמו, או מישהי שאלה את עצמה, אני שמחה? איך זה מרגיש מאושרת? את תתפלאי, יפה לא תתפלאי, כי אנחנו נתקלות בזה המון. כן. אנשים לא יודעים איך זה מרגיש שמח.
והעבודה שאנחנו עשינו, גם בלפתוח ערוצי רגש, חווינו דברים שלא ידענו מה זה אומר. ההתנתקות הזאת, וזה ממה? מעבודה על כאב. מכאב בלתי נסבל בגב, בעמוד השדרה, בפריצות דיסק, באלף ואחת דברים. התחלנו לחקור את הכאב הזה, להתחיל לדבר עם התחושות, וגילינו דברים חדשים שאפילו אנחנו לא יודעים לשיים אותם. אז העבודה היא לא אחת. אבל כשאני מחליטה לעשות שינוי, אז כן, תצוידי בכלים. אל תחלקי שיפטרו אותך, כי אז הרבה פעמים את תפני למה אני חייבת עכשיו לקבות שריפות. כשאת יודעת שאת מבקשת לעצמך שינוי, תתחילי בעצמך. תשאלי את עצמך. אם הכל היה אפשרי, מה הייתי בוחרת לעשות? אם הייתי אוהבת אותי הכי בעולם, איך הייתי בוחרת להתנהל מול עצמי ומול העולם ומול הרצונות והצרכים שלי? ואנחנו חייבות לחזור למקום של הערכים שלי, של הרצונות שלי, של הערך האני. שלי. בדיוק. של מי אני? מה אני מביאה? מה טוב בי? וואי, איזה שאלה עצובה הזאת, כי אנחנו יודעים כמה מה נשים טוב בי, ואני לא יודעות אוסיף לענות. מה אני רוצה. אני כל הזמן הייתי צריכה לחזור, באמת, כמו שאמרת, לערכים שלי יש ערכים של אהבה, של משפחתיות, של שפע, שזה היה מאוד חשוב לי, בהיבט של המשפחתיות, היה מאוד חשוב לי להיות אימא נוכחת. והעצמאות הזו אפשרה לי את זה. ונכון, זה היה מאוד מאוד קשוח, המעבר בין שכירה לעצמאית, אבל כל הזמן הייתי צריכה להזכיר לעצמי מה כן, והמה כן אצלי היה מאוד מאוד ברור. אני זוכה לאכול צהריים עם הבנות שלי כל יום, אני זוכה להיות נוכחת בבית שלי כל יום, זה חלק מהערכים המאוד חשובים שלי, ווואלה, זה היה קשוח ומפחיד לאללה, וזה עד היום, קשוח ומפחיד לאללה. נכון. עברנו שנתיים שכל חודש לא היה ברור אם, לא יודעת, אפילו הלכתי עם זה עד הסוף, אולי אני צריך אפילו למכור את הבית. לשמחתי זה לא הגיע למקום הזה, אבל זה באמת השינויים האלה, ואני כאילו שאלתי את זה בתור מטופלת, אבל אני ביחד איתך אומרת שזה הוכיח לי, ואני הוכחתי לעצמי, שכל עוד אתה דבק בערכים שלך, ורואה את מה שיש, ובעיניים טובות למה שאני, שכל זה את לימדת אותי, ואני לומדת את זה יום יום, שעה שעה, ואתה לומד את המסוגלויות שלך, את היכולות שלך, ולומד להעריך את הדברים הכי קטנים שאני עושה, אני לומדת להעריך. זה תרגול שאני מאוד אוהבת את השיעורי בית שאת נותנת לבנות שאצלנו בסדנאות, שזו הדוגמה שאני הכי אוהבת שאת עושה בעצם עם מטופלות שלך, שאתן יושבות ואתן בעצם לוקחות כל פעולה הכי קטנה, לא יודעת, נקטה היום את הבית, לקחה את הילדים והחזירה לחוגים. את יודעת, אנחנו דיברנו על זה. כן. זה ממש משהו שעשיתי עם מטופלת שרצתה להתגרש, והרגישה חסרת ערך. מה היא הביאה לנישואים האלה? היא לא עובדת, היא רק מטפלת בבית, היא מפנה לבעלה את הכל, שלא יצטרך להתאמץ, כי הוא מביא את הממון. והיא אמרה, מה הערך של זה? וזה בדיוק מה שעשינו. כמה תשלמי להסעות, כמה תשלמי למבשלת, למנקה, כמה תשלמי להסיע, להחזיר מחוגים. בייביסיטר, ממש עשינו רשימה של מטלות. אני מנקה את הבריכה, נכון. אני מגננת, אני זה בדיוק מסיעה זה. ומחזירה עשינו לחוגים. רשימה, הגענו, מבשלת. הגענו לכמעט 14,000 שקל. היא הייתה בהלם. וזה לא רק גרם לה הכסף, זה גם אבל קודם כל, המיומנויות. אבל אצלה זה היה מה מכניסים ברמה החומרית, לעומת מה היא לא מביאה כלום. אז ברגע שהיא... 14,000 שקל? כן. רק על הדברים 3 ילדים. זה מלא נשים צריכות לשמוע את זה פה. שבעצם הערך של כל מה שאנחנו עושות, יש לו גם ערך כספי. נכון. ועזבי את זה שילד במקום עם בייביסיטרית עם אמא שלו, יש לזה... אנחנו עכשיו מדברים יבש. רק על כסף, כאילו? כן. זה אצלה, זה היה הדבר שהפעיל אותה הכי הרבה. כן. אבל יש מקומות שדברים אחרים מפעילים אותנו, אבל ברגע שאת יושבת עם עצמך, סיימת את היום, מה עשיתי היום? אוקיי, אם לא אני הייתי עושה את זה, לפעמים קשה לנו להחמיא לעצמנו, מה הייתי אומרת על זה? או משהו שאני יותר אוהבת, אם הייתי אוהבת אותי,
מעריכה ומכבדת אותי, מה הייתי אומרת לעצמי על כל הדברים האלה אז זה שעשיתי היום? שב6:30 לקחתי את הילדה לטיול באילת, הסעתי אותה, הכנתי לך כרי חביתה, כרי עם שניצל, אחר כך באתי הטכנאי מכונת כביסה, העמדתי מכונה, ירדתי לעבוד כמה שעות, לקחתי, החזרתי. והיום לא נגמר. אנחנו באמת רגע צריכות לעצור. וככל שאנחנו נתייחס לדברים האלה, שכאילו אנחנו לא מעריכים, את מעריכה? אני לא ערכתי את הדברים אבל זה הקטנים. בדיוק העניין. לקחתי את זה כמובן מאליו. בדיוק. וגם הילדות שלי לקחו את זה כמובן מאליו, עד שהפסקתי לקחת את זה כמובן מאליו, ואז הילדות שלי הפסיקו לקחת את זה כמובן מאליו. בדיוק. זה לא, אנחנו באמת, אנחנו קמים בבוקר בריאים, צריכים לראות, לפהק, להתמתח, זה לא מובן מאליו. את יודעת, זה נשמע כבר כמו קצת קלישאתי. כן. אבל אם אנחנו נתאמן, לפני שאני פוקחת את העיניים, אני אומרת תודה, שאני עכשיו יכולה. שיש לי כרית, שיש לי שמיכה. אני ישנה על מיטה. שנעים לי, שנקי לי. יש אנשים שלא. יש לא מעט אנשים היו שבויים שלא. בעזה. להם לא הייתה גם כרית לא ושמיכה. במקרה קצה יש לא מעט אנשים ברחובות, או בתנאים מאוד מאוד ירודים, טלפון. ויש אנשים שהם עיוורים, פסחים, כן. קטועים, ועוד כל כך, מה מובן מאליו? את אומרת את זה בהקשר של ערך? אני אומרת את זה בהקשר של להסתכל. שלא קראת תודה? קודם כל, כשאני מעריכה דברים, אני יכולה להכיר עליהם תודה. אם אני חסרת ערך לאיכויות שלי, למסוגלויות שלי, למתנות שלי, לדברים שיש לי, אם אין לי ערך, איך אני יכולה להכיר עליהם תודה? זה קודם כל זה, וזה חובר למסוגלויות, לאיכויות, לאנשים, לתפקידים, להמון המון דברים של עשייה וגם אנרגטית. אם דיברתי עם חברה וגרמתי לה להרגיש טוב, זה לא בעל ערך? למה? כי היא לא שילמה לי על זה? הרי אנחנו לא יכולים שהכל יהיה במטבע כזה. היום אני מסתכלת גם על אנרגיה שהשקעתי בחברה, כמו שאת אומרת, בטלפון שעזר לה לצאת מאיזה מצב רוח רע, כמשהו שאני מעריכה בעצמי, כן. זה נורא חשוב. זה לא מובן מאליו. זה לא. כמה פעמים התקשרת ולא יכלו להכיל אותך, או כי לא היה זמן, לא זהו, קורים כל מיני דברים. העניין שכשאנחנו נחליף את המוד למה כן, מה כן יגדל? ולעיניים טובות. זה בדיוק העניין, אבל זה לא רק רוח, זה גם, אבל זה גם קוגניטיבית, המאמנת את המוח להסתכל על דברים חדשים, והוא יעשה את זה בסוף. חזרתיות מביאה את המוח לבנות תבנית נוירולוגית שתעזור לך. המוח יחפש בעיניים, בקליטה של המידע את הדברים החדשים הטובים. שמתי לב אפילו בפודקאסט עכשיו, כן? התחלנו את השיח באיך עושים את השינוי, איך שורדים את החר הזה, אני מכירה, ובאמת התחלתי להרגיש כאילו, את יודעת, לחץ, סוף שנה, אימא לדוחות, זה, עכשיו ביטוח לאומי, ממש התחלתי, וככל שהסקנו את השיח עכשיו, למה כן, ולערך, ונתתי לך כמה דוגמאות, אני מרגישה ממש התרחבות, כאילו זה מקיבוץ, עברתי להתרחבות, אז בעצם זה הטריק שלא להיות בשיח ובמחשבות ובפחדים ובקיבוץ, כל פעם ללכת לא אומר, למה תראי, כן, למה... הקיבוץ יגיע, הפחד יעלה, אני לא אומרת, אתה לא קיים, אתה לא קיים, אתה לא קיים, הוא רק יתעצם. כל מה שאני אומרת זה ברוך הבא, אני מבינה את התפקיד, פחד הוא משהו מאוד קמאי, הוא של המוח הקדום, הוא חשוב להישרדות, הוא חשוב לזה שנבדוק את הדברים, כי פחד מתעורר מתוך הישרדות, נכון, זה מנגנון שחי בעידן הקרח פחות או יותר, אבל הוא עדיין חשוב לדברים מסוימים, אז אני מבינה אותו, אני מדברת אליו, אני מחזירה אותו לגודל שלו, כי אם אני אזין אותו הוא יגדל. אז כל הפחדים כולם, כל הדרמות, הם יצופו. הקיבוץ יהיה, אני יכולה להמשיך להתכווץ, או לנשום, להתרחב, ולתת לזה מקום. אני רואה אותך. אני מבינה שאתה פה. אני מבינה את המטרה. ואז... תודה שאתה פה, ואז, אבל, תראי מה יש לי, ותראי את המסוגלות שלי, ויש המון המון אפשרויות, הרי הפחד הוא לא רק ממה שעלה, אלא הרבה פעמים, ויותר פעמים ממה שעלול להתרחש. כלומר, ה-worst case scenario שהמוח שלנו עושה באוטומטית, ואנחנו מפתחים את זה כיד הדמיון. אז אני עוצרת. אני עוצרת. אז אני שואלת אותך... ולא מפתחת את הדמיון של מה לא.
ואם הוא עולה, אני ממש שמה אותו על רכבות, על כלי רכב, נותנת לו להתרחק ממני, ובוחרת, אבל יכול להיות אחרת. עכשיו, אם אני מרגישה שאני צריכה להתכונן להכי גרוע, תעשי את זה. יש אנשים שצריכים להגיד, אוקיי, לא, אני אומרת, אם case נפל scenario. עליי הביטוח לאומי הזה 27,000 שקל, אז מה הכי גרוע? עכשיו, אם אין לך עזרה ואף אחד לא ייתן לך, מה הכי אם גרוע? אני בפחד, זה רק עושה יותר מפחיד. אבל אם אני עוברת למה יש, ולתחושת מסוגלות, ולמיומנויות, ולערך העצמי, ואני ממקום של התרחבות, אז אני יכולה לפעול בצורה הרבה יותר פרקטית. לא רק זה, את תראי שאת תהיי יותר יצירתית. את פתאום יבואו יכולה יותר הזדמנויות. לדבר על זה עם חברים, פתאום להגיד לך, שומעת? יש לי רוך מעולה שיכול לעזור לך עם זה, עם זה, עם זה. את שומעת? מלא דברים יכולים לקרות. כמו שאמרתי שמגיע לך כל האנשים שאומרים שזה חוסר אחריות שעברת מסחירה לעצמאית, באותה מידה אם אני בטוב, אם אני בהכרת הטוב, אם אני בהכרת הערך, אז יבואו הזדמנויות ואנשים שיגידו, ברור אבל זה גם תלוי באיזה חברה את מסתובבת. אם את תלכי לכמה חבר'ה שהם במשרה קבועה והסתדרותיים 4 דורות אחורה, אז את לא תקבלי חטא על היציאה לעצמאות. אבל אני אומרת שקודם כל העבודה היא פנימית איתי, תמיד. ואז השתקפות בחוץ היא שאת תפגשי איזה מישהו שאמר, את יודעת שאת יכולה, לא יודעת, להקפיא משכנתה. ואז פתאום הכל מסתדר. העניין הוא באמת, אנחנו לא חיים מבחוץ פנימה, מספיק עם זה, די, זה 1987, מספיק, זה מימד 3. הכל אצלנו. אנחנו, באמת, אני יודעת שאת לא אוהבת את הביטוי, אבל זה אחריות קיצונית. רדיקלית. כן, אני מדברת שלנו, בעברית, קיצונית. וכן, אנחנו באמת, אנחנו גם נעשה סשן על אחריות מול אשמה, ואנחנו... אז נראה לי שאנחנו נסיים בזה, כן. ואנחנו נגיד למאזינות והמאזינים שלנו, שאם את רוצה לקחת אחריות קיצונית, לא רדיקלית, ביחד איתנו, לקבל כלים, לעשות שינויים, להפסיק עם בחוץ, כשתו לי, אכלו לי, באמת לקחת אחריות מתוך אבל, אנחנו באמת מתחילות עם הסדנה הזאת, אני ממש קרובה לליבי, של ערך, הכרת הטוב, יש לנו... זה של חודש הבא. לא, אנחנו כרגע סגורות, כל סולד אאוט, ואנחנו שנה הבאה, אנחנו נוציא תאריכים חדשים, וכל מי שמתעניינת, אנחנו נשמח לדעת. נשמח שתצטרף אלינו, לקבל את הכלים, לעשות שינויים מהותיים, ולא לקרוס, ואנחנו ביחד איתם, נעבור את הקשיים האלה, ונתמוך, ובאמת כמו ניתן כלים. וניתן הרעיון הוא שלא יהיו לך קביים חיצוניים. בסופו של דבר, אנחנו רוצות לייצר נשים ואנשים שיש להם ארגז כלים, שהם רק יכולים להגיד, bring it on. אני יכולה להכל. וזה, בעיניי, זה השינוי הכי הכי חשוב, של לעבור ללכת אחרי ולהיכנס פנימה אלייך. את האביר, את הולכת להציל את עצמך. אז תבואו, יש לנו המון סדנאות, מתבשלות עוד ועוד כל הזמן, תבואו ליהנות מהם. והם יכולות לראות אותם. לנאוטורי באינסטגרם, תעקבו אחרינו, ושם יש את כל הסדנאות שלנו, ותצטרפו אלינו. זהו, שיהיה חג שמח, מלא ניסים ונפלאות. וואו, ממש. ושהשנה האזרחית החדשה תביא את המון שפע, וטוב, והכרת הטוב, והכרת הערך, והכרת תודה, אנרגיית כל היש. אנרגיית כל היש, אמן. אמן ואמן. תודה רבה. תודה לך.